נולדתי ב-48' בברית המועצות, באוקראינה של היום, בקולומיה. בשנת 57', במסגרת הרפטריאציה שבה אפשרו לאחד משפחות או לאלה שהיו פולנים ברוסיה לחזור חזרה לפולין. ושני ההורים שלי היו מפולין, אז הצלחנו, קיבלו אישור מרוסיה לחזור לפולין, ומפולין במסגרת עליית גומולקה, סוף עליית גומולקה, הגענו לארץ בינואר 58'. לאבא שלי כבר הייתה משפחה בארץ, למעשה 3 אחיות, וכשנוצר הקשר בשנת 57', תחילת 57', עוד אבא שלו גם חי כאן, הם כולם עלו בשנות ה-30. עם העלייה שלנו, וזה שרוב העולים הופנו למעברות וכולי, אז האחיות החליטו שכל אחת לקחה על עצמה לקלוט קבוצה. ההורים שלי הלכו לאחות אחת ברמת גן, אני הלכתי לאחות שנייה בחיפה, ואחותי במסגרת מה שנקרא עליית הנוער הלכה לגן שמואל, ועד היום היא חיה שם. זהו, אני מתגייס בשנת 66 לצנחנים, ומסיים מסלול בה"ד 1, ולמעשה במאי 67 צועד במצעד שהיה בגבעת רם באצטדיון, ומיד אחרי המצעד מודיעים לנו שיש כוננות. הצבא המצרי נכנס לסיני, בונים פלוגה על בסיס כל אלה שבאו מהצנחנים, ואנחנו מיד יורדים לנירים, ושם המשך התארגנות במסגרת החטיבה. חטיבה 35. חטיבה 35, במסגרת החטיבה. היינו פלוגה בשלב הראשון פלוגה במסגרת העתודה יחד עם פיחוטקה שהיה הסמח"ט. ובהמשך למעשה היינו מהכוחות הראשונים שהגיעו לקנטרה. אתה חווית לחימה? אני חוויתי, כן. חוויתי לחימה גם בח'אן יונס וגם בקנטרה. ואז אני עובר לסיום בה"ד 1, הסבה לשריון. מסיים הסבה ומוצב בגדוד 184, גדוד חדש שהוקם זה עתה, יורד לרפידים לבצע אימון צמ"פ, אימון צוות מחלקה פלוגה, הייתי מ"מ, ויורדים לקו. ואז עוד לא היה הנושא מסודר כפי שהיה בהמשך, של מתחלפים כל 3 חודשים. כן. גם לא היו מספיק כוחות. אז עשיתי קו במזח, ואחרי זה קו בדבור סבר, ושם הייתה לנו תקרית ירי, וזהו. אחרי כן הייתי סמ"פ, מחזור אחד של צמ"פ ומ"פ, למעשה כמעט 1.5 שנה. זאת אומרת, כל תקופת ההתשה, הפסקת האש תפסה אותי כמ"פ בקו, וזהו. עם קוריוז, אז הייתי מהראשון שירו עליו 2 סאגרים, במסגרת פתיחת ציר, במה שנקרא, ליד גשר, דרומית לגשר הפירדן, או חיזיון של יום כיפור. הצלחתי להתחמק על הבסיס הזה, לפחות בקק"ש, לימדו, ואז נבנתה תרגולת, איך לנהוג בזמן שסאגרים עפים עליך. לאחר מכן הייתי קצין אג"ם בחטיבה 421, שהוקמה, חטיבה חדשה, במסגרת אוגדה 143, חטיבה של חיים ארז, שהייתה הראשונה שצלחה את התעלה. וכ3 חודש או 3 שבועות לפני המלחמה,
מוניתי לסמג"ד 9. גדוד סדיר, נכון? שישב בתעלה, היינו לקראת ההחלפה והעלייה לעורף לאימונים. נוצרה סיטואציה בצה"ל, כמה מילים על מה שקרה, מה היה בצבא לקראת המלחמה. קודם כל, סיטואציה מאוד לא בריאה שבמטה הכללי לא היה אף איש סיני. וגם האלוף הפיקוד לא היה איש סיני והיה חדש. עכשיו, למה אני מעלה את הסוגיה הזאת? הרי יש מפות ויכולים לתכנן. אז קודם כל, תוכניות אף אחד לא הכיר. זאת אומרת, גם אם נזכיר במילה אחת את שובח יונים, שהייתה תוכנית הערכות. אני מדגיש הערכות, לא תוכנית הגנה. תוכנית הערכות בקו של 2 לפנים, 1 מאחור, זאת אומרת 2 חטיבות טנקים, 14 או 401 בגזרה המרכזית. 14 או 401 בגזרה הדרומית החתמ"ר בגזרה הצפונית שהיא גזרה מיוחדת, ועוד חטיבה 7 ככוח עתודה. זאת הייתה התוכנית. בערב יום כיפור מחליט מי שמחליט, רק חטיבה 14 לפנים. 2 מאחור. וכשסופרים טנקים ואומרים, טוב, בסיני היו 290 טנקים. זאת בדיחה. השאלה היא איפה הם היו. נכון, כי כ100 טנקים היו, נגיד, בקרבת הקו, שזה חטיבה 14, ועוד כ110 טנקים היו בביר תמדה, חטיבה 401, וברפידים הייתה חטיבה 460. עכשיו, למה זה דומה? זה, לדעתי, לא ירד האסימון לאף אחד במטה הכללי, גם לא לאלוף הפיקוד. זה כאילו שברמת הגולן היו סופרים את הטנקים של מחנה נפתלי וקורדני, והיו אומרים שהם ברמת הגולן, וזה עדיין יותר קרוב מה שלהגיע לתעלה. וזה חוסר הבנה וחוסר תפיסה, ושינוי תוכנית מעכשיו לעכשיו, מה שנקרא. טוב, תמיד הייתי מסביר לחניכים שלי בכל הקורסים, איפה שלימדתי, אם זה בקקש, ואם זה בקורס מ"פים, ואם זה בפום אחר כך, שכל תוכנית שנעשית תחת ניאון, טובה פי 10 מתוכנית שאתה שולף מהמותן כשיורים עליך או כשאתה בלחץ. ופה, עוד לפני שנורא כדור אחד, כבר שינו את התוכנית. אני מדבר על שובח יונים. הדבר השני שצריך להדגיש, זה אני טוען שזאת תוצאה של מלחמת 6 הימים, זה הזלזול המוחלט באויב. והזלזול הזה הביא לזה שאחד, אמל"ח. זאת אומרת, פעם אמרנו שאנחנו לא נוכל להגיע, תמיד אמרנו שלא נוכל להגיע מספרית לכמות שיש לערבים סביבנו. אבל אנחנו חייבים לבנות כוח איכותי, שיהיה בנוי על האדם, החייל האיכותי, הלוחם האיכותי, ושיהיה לו נשק הכי איכותי שנצליח לקנות. ופה לחי"ר, אותם רובים, אותו רובה שלא יורה בסיני ונתקע בחול, שהיה ב-67. נשק נ"ט אין בכלל, ואני יודע, אפילו דוגמה שהחטיבה הכי מתקדמת והכי חדשה שהייתה לנו. זה חטיבה 600 טנקי M60A1. טנקי M60A1, בקק"ש אני קלטתי את הטנקים האלה, למדתי אותם, ואחרי זה לימדתי את אנשי החטיבה, את הקצינים של החטיבה, איך לתפעל את הטנקים. ואחרי חודש הבנו שהמקלע, שהיה מאוד סקסי, מאוד יפה, המקלע המקביל, פשוט לא יורה. יש בו תקלה טכנית,
דעתי האמריקאים ידעו ומכרו לנו פשוט חתול בשק. אבל זה קרה מעל שנה לפני המלחמה. לא עשו עם זה כלום. המקלע המפקד שהיה, אז היות שהוא היה בצריחון המפקד, אמרו, היה קשה לתפעל אותו, היה מקלע מעולה, ומי שידע טוב והצליח להכניס את השרשרת, הוא היה יורה נהדר. אבל הוא היה טנק חדש, אנשים לא ידעו. וגם זה לא ירה, ואמרו שטוב, נחליף אותו במסגרת זה שמורידים את הצריחון בכלל. כן. אז את זה לא עשו, ולמעשה הייתה פה חטיבה, שכשבאה להילחם מול חי"ר, היה לה רק תותח. אין מקלעים. אולי עוד נושא אחד, ונעבור לנושאים יותר רציניים, זה הנושא של משקפות. טליק, יאיר טלו, הבן שלו, הוציא ספר, אני לא יודע אם קראת, אז טליק כותב שם שהיו, התקן היה 14,300, משהו כזה, לא משנה, 4,500 משקפות היו חסרות. אז קודם כל הוא כותב שלשנת 73 תוקצבו מתוך 3,000 ומשהו. למה הם לא הגיעו? מה, חיכו ל-31 דצמבר? עכשיו, למי שלא מבין, מפקד טנק בלי משקפת, זה כמו לשלוח חייל עם רובה ללא כדורים. אותו דבר. הטנק הזה מסוגל לירות בטווחים של כלום. טוב, עכשיו אני מוכן לעבור למלחמה. אבל רגע, אני לפני כן רוצה לבקש שתספר, אתה מגיע לגדוד? אני מגיע לגדוד שנמצא בגזרה הצפונית, חתמ"ר 275, שהייחודיות שלו זה שכל החלק הצפוני זה בתוך מלאכה. ביצות, לא אוויר, ובשנות ה-70 נמצא איזה פטנט על ידי אנשי הטכניון, לפרוס יריעות פלסטיק ועליהן קורקר, מה שעשה, מה שנקרא במרכאות דרכי הפלסטיק. ואלה נבנו כאלה כמה דרכים שחצו את המלאכה, כדי שאפשר יהיה להגיע לתעלה ולא לאורכה, אלא ממזרח למערב, נכון. דבר נוסף שבנינו, בנינו משהו שנקרא הסנפירים. זאת אומרת, בעורף המעוזים, אלה שבעורפן הביצה, נבנו למעשה שני קווים, שוב, של עמדות לטנקים, בטווח של סביבות 1,500 מאחור, כדי שטנקים יוכלו לעמוד שם ולחפות ולירות לכיוון המעוזים, לחפות על המעוזים. עשינו הרבה מאוד תרגולות. הגדוד עשה כל גדוד שהיה, ותמיד אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו מדברים בכל אזור של בסנפירים, שני טנקים נוסעים לסנפירים. ככה למעשה פלוגה למד של הגדוד הייתה אמורה להתפצל לחלוטין. היו לה 3 טנקים באורקל, שזה הטמפו המפורסמת של מלחמת ההתשה, וזה המוצב הכי צפוני, שיש לו למעשה גבול יבשתי לכיוון פורט פואד. אז שם היו 3 טנקים. אלה היו 3 הטנקים היחידים בתעלה שהיו על קו התעלה. פלוגה למד הייתה אמורה לשלוח 2 טנקים לבודפסט, ולכל סנפיר עוד 2 טנקים. אלה החלוקה, זאת החלוקה. עכשיו, היות שאנחנו תרגלנו, ואלה שלפנינו תרגלו, וגדוד 9 במחזור הקודם תרגל כולם, המצרים ידעו בדיוק מה אנחנו הולכים לעשות לפחות שם. בהמשך כבר אפשר להגיד שהם חיכו לנו.
הפלוגה הכי קרובה שלנו הייתה פלוגה מ', פלוגה מבצעית, שהמ"פ שלה יונתי צוובנר, היה מדריך אצלי כשהייתי בקק"ש. אולי את הקק"ש שכחתי בדרך, כן? אחרי שסיימתי ב-184 הייתי מ"פ בקק"ש, 3 מחזורים, 2 עם אורי אור, 1 והאחרון עם לפידות. כך שהכרתי המון קצינים. אז באתי לגדוד, אז יונתי היה אצלי, אורי אקמן שהיה מ"פ למד, היה נהג טנק שלי כשהייתי מ"פ בהתשה, והיה המ"פ השלישי, מ"פ כ', היה דביר שאותו לא הכרתי קודם, אבל חלק גדול מהמ"מים הכרתי, בוודאי הסמ"פים שהיו חניכים שלי בקק"ש. כך שלגבי הגדוד, הגדוד היה מאומן, מקצועי, ברמת הצוות, הפלוגה. מעבר לזה, בצה"ל בכלל לא תרגלו הגנה, ולא משהו שדומה להגנה, ולא הבינו מה זה הגנה. הגדוד היה אמור ביום ראשון, 7 לחודש, להתחלף. אנחנו התחלנו לבצע הכנת מפקדים לקראת אימון הצמ"פ. למעשה זה הכנת מפקדים חטיבתית. הייתה שכל פעם יצאו להתארגן יחד, לבצע את הזה, כשזה הדגש העיקרי של מה שאנחנו עושים 2-3 לפני פרוץ המלחמה. ב5 לחודש, למעשה התחילה חגיגה, כן אש, לא אש, מחר מלחמה, לא מחר מלחמה, כל מיני דברים כאלה, כשכל פעם אומרים ומשנים וכולי. הגיע אלינו טנק לגדוד, מגיע טנק לגדוד, שזה טנק שמיועד לצמ"פ, שאין לו צוות. כי היינו אמורים לקבל עוד טנק עבור הצמ"פ, ומגיעים חיילי מקצועות. אלה שסיימו מקצועות זה עתה. אין לנו נשק בשבילהם, אין לנו כלום בשבילהם, אבל הם מביאים אותם, נוחתים עלינו. אנחנו כשיושבים ודנים בגדוד, מה הולכים לעשות? אחד הדברים הראשונים, אמרתי, בואו נוציא את הפינות טיפולים לכל הסנפירים. למה? מה זה הפינות טיפולים? בכל סנפיר, בהתשה, הייתה פינת טיפולים, כדי שאפשר לשטוף את המקלעים ולטפל בהם, שזה וכל השמנים וכל מה שצריך לטנקים, שיהיו במקום. בואו נוציא אותם. למה צריך לשלוח אותם אם תיפתח אש? אני מדגיש שמה שאנחנו יודעים שתיפתח אש, כולם מדברים על התשה. אין, הרי האלוהים עם העין אחת אמר שהם לא מסוגלים לצלוח. אז מי יקום ויגיד שהמצרים הולכים לצלוח? וקודם מאשרים, אחרי זה לא מאשרים. לא מאשרים לנו. הגיע טנק, בניתי צוות מאותו טנק ריק בשביל שיהיה טנק שלי, רס"פ ועוד 2 פקידים. לא היה בתקן טנק סמג"ד? לא היה לנו. נכון. לא היה לנו מספיק טנקים פשוט. לא טנקים ולא צוותים. רגע, שאלה, הפלוגות לא היו מלאות? הפלוגות היו 11, 10 ו-11 והיה טנק, וזהו.
והיה טנק מג"ד, לא היה טנק פיזית גם, בשביל הסמג"ד. עכשיו, הולכת להיות התשה, סמג"ד לא צריך טנק. הוא צריך נונון, דרגים, בדיוק. אבל כבר הגיע טנק, ואז אמרתי, טוב, בואו נארגן אותו, נחמש אותו. דיברתי עם אלוש, מח"ט 275, אמר, לא להוציא תחמושת, דבר עם אמנון. דיברתי עם אמנון רשף, לא להוציא תחמושת. זאת אומרת, אנחנו מדברים על כבר, אני מדבר על שבת בבוקר, עכשיו תגיד לי, הולכת להיות מלחמה או לא? כשאומרים לך לא להוציא תחמושת חירום. אוקיי. זהו. אנחנו כל בערך, שמעתם את יום טוב, אז אני לא צריך לחזור על מה שהוא סיפר, שבהתחלה סמח"ט בלוזה הודיע שובך יונים, ואחרי זה חזר בו. כן, רגע שנייה, אני רוצה פה לדייק את זה. אני מבין גם מיום טוב, וגם מלימוד, שהגדוד התחיל בתנועה וחזר. אתה יכול לספר על זה משהו? הוא לא התחיל בתנועה. אוקיי, אז תספר. עלינו על... מאיפה הגיעה הפקודה לעלות על הטנק? מסמח"ט בלוזה. סמח"ט בלוזה בשעה 12 נותן פקודה שובך יונים, ואז המרחק מאיתנו לבלוזה הוא כלום. יום טוב נוסע לבלוזה, פה מודיעים לפלוגות, תעלו על הטנקים מיד לצאת מוכנים לתנועה. עוד הם לא הספיקו להניע בתל. הביטול הגיע מאיפה? מאותו סמח"ט, מהחטיבה, לא יודע מי אמר למי שם, מה היה, בוטל. ואז האנשים יורדים מהטנקים? חוזרים חזרה. ואז ההנחיה היא שב-4 כולם זזים. למה לא לפני 4? כי גורודיש אמר שזה עלול לחמם את המצרים ולתת להם איזושהי המטלה לפתוח באש. בקיצור. את זה אתה יודע בדיעבד או שידעת? לא, את זה אני יודע אז. אז? כי גם לא אישרו לי למשל את הפינות טיפולים להוציא מאותה סיבה. שלא יראו שאנחנו נוסעים, זהו. אני יודע, אני מסתובב בגדוד, בערך ב1:50, אנחנו במקום פסטורלי, דקלים, דיונה, שבינינו לבין צד מערב, פתאום עוברים 2 מטוסים, עושים סיבוב, ואני מסתכל עליהם מאופנת, זורקים 4 ביצים, ובום. איפה נופלות הפצצות? הפצצות נופלות חלק לכיוון קטיה, שהם היו 500 מטר צפונית לנו, 2 פלוגות טנקים, למד וחף, לכיוון שלהם, ואחת בתוך הגדוד, אני עף מההדף. לא יודע מתי מתעורר, פה מהפצצה הזאת נהרגו לנו 3 מהחבר'ה שהגיעו, שסיימו זה עתה בית ספר מקצועות, שלא יודע בשביל מה שלחו אותם, כן? אבל שלחו אותם. שנופלות הפצצות הראשונות. אתה מיד מבין מה קורה? כי דיברו על שיהיה משהו. גם בהתשה הפציצו אותי מטוסים. כן, אבל זה לא חדש. זה לא משהו שיוצא דופן שיש מטוסים. אני לא מכיר את התמונה שיש עשרות מטוסים שתוקפים במקביל. כן. אולי מאות. אני רואה 2 מטוסים. 2 מטוסים ראיתי יותר מפעם אחת בהתשה. כן. זאת אומרת, אתה מאוד מנוסה. כן. זה לא משהו שמפתיע. כן. וכולם נוסעים. כל אחד למקום שלו, אז אני, כמובן שמתחילים לחמש את הטנק שלי, שאז אני כבר לא שואל אם לחמש או לא. וכולם דוהרים למקום שלהם. זאת אומרת, ככה.
את הפצצות. לא צריך להודיע לאף אחד שמתחילה מלחמה, שהתחילה מלחמה. כן, ואז כל אחד נוסע... למקום שלו. למקום שנקבע לו מראש. נכון. יש תרגולת, לא צריך לדבר, לא כלום. ואז מהומת אלוהים כמובן בקשר, המון חסימות. חלק מזה חסימות, חלק מזה חסימות למדלת, וחלק מזה בגלל שכמות התדרים שנפתחו, פתאום התחילו לדבר גם המצרים, אז יש השפעה על הכל ביחד מסביב. ואחרי איזה חצי שעה, משהו כזה, אני יושב בחמ"ל של הגדוד, שיש לו אנטנה לא רעה, ונדבר עם אורקל, שזה הזה, שם המ"מ נפגע מיד ונהרג, וסמל המחלקה מקבל פיקוד, זה ארמן. חצי שעה בערך, אז יונתי שפלוגה מ' שנסעה לכיוון קנטרה בקנטרה, ויום טוב איתו. ושתי פלוגות טנקים, שני טנקים, מוזס, מגיע לבודפסט, חובר לבודפסט, נכנס לעמדות שלו, ועם יתר הפלוגה למד אין קשר, ופלוגה חף אני לא יודע בדיוק איפה היא, וכעבור איזה שעה מתחילת המלחמה, שעה אולי שעה וחצי, מפרקת שכל הזמן עלו עליהם, זה היה מעוז עם מעט אנשים במקור, ורחוק משני המעוזים, גם מדרום וגם מצפון מקנטרה, כך שמבחינת המצרים שעלו עליו זה היה מקום אידיאלי, ולכן הוא מהראשונים שנכבש. רגע, מפרקת נכבש ואנשים נלקחו בשבי מי שנשאר? בסוף, אנחנו חברנו לשם פעם אחת, מחלקה חברה, וביקשתי אישור לפנות את האנשים, ולא קיבלנו אישור, ופעם שנייה ניסה יונתי מ"פ מ', יונתן צוובנר, לחבור. ולמעשה אז הוא נהרג, ולא הצליח לחבור, ויותר לא חברו. גם כש-460, למעשה, הגדוד של אמיר יופי, יחד עם המח"ט, הגיעו לתגבר את הגזרה, כהתקפת נגד לתגבור הגזרה, לא נכנסו ממש לתוך מפרקת. מפרקת לא ישב בתוך ביצה, נכון? היו כמה נקודות עם ביצה, אבל לא היו שם מקומות לעמדות טובות מרחוק, כדי לשלוט על המעוז שישב מול החלק הצפוני של חצי האי אל-בלח, שזה המעבר בתוך התעלה, האפשרות של תנועה של אוניות אחת מול השנייה, לכן יצרו אי. כמו כל המעוזים, גם המעוז הזה היה עם מעט מאוד אנשים, ולכן גם לא הצליחו להילחם ולעמוד מול ההתקפות המסיביות שהיו אליהם כל הזמן. רגע, אז אני מבין, אבל אני רוצה רגע לחדד. אתה אומר חצי שעה אחרי שהתחילה האש בערך, פלוגה למד, אין קשר עם אף אחד? לא, יש לי קשר עם מוזס, יש קשר עם שלושת הזה, ויש קשר עם הסמ"פ עדיין. לגבי מה עם המ"פ, עם הצמד הזה של המ"פ, לא ברור מה קרה איתו. הוא לא עונה. לא עונה. Okay. ועוד שניים שהלכו דרורה, גם לא עונים. אוקיי. ופלוגה, היות שפלוגה חף, אני לא יודע איפה
אני מדבר עם נועם, אבל לא בדיוק, גם הוא לא כל כך יודע איפה הוא נמצא. למה? זה אור יום והוא מכיר את השטח. אתה לא יודע. עובדה. כן. עכשיו אני לא מספר, לא יודע למה. זאת אומרת, לא הצלחת לקבל ממנו... לא, הבנתי שמישהו שם שקע, וזה לא בעיה באזור הזה, בגזרה הזאת. וזהו, ואז בשיחה עם יום טוב, למעשה אנחנו אומרים, טוב, ניקח את פלוגה מ' ויום טוב נוסע איתה, ואת פלוגה כ' שתלך לקנטרה. זאת אומרת, עושים הצלחה בין שתי הפלוגות האלה, וכהיות שבקנטרה שקט, במילאנו יחסית שקט, אז יונתי מגיע עוד פעם, סדר גודל של חצי שעה, 3/4 שעה, חובר עם חוף שם צועק לי שנשארו לו 6 או 4 חיילים, ואני מבקש מאלוש לפנות אותם כי אין להם זה. כעבור 5 דקות הוא אומר לי שלילי. אין אישור, אלוף הפיקוד לא מאשר, זהו. הם נכנסו, חברו ויצאו חזרה, נפגעו שם 2 טנקים, וכעבור חצי שעה שוב המצרים עולים בכוח חדש על המעוז, ושוב צריך לחבור. ואז יונתי שולח מחלקה שנפגעים 3 טנקים. ואחרי זה הוא נוסע עם עוד 2 טנקים והוא נהרג. איפה בדיוק הנקודה שהוא נפגע, אני לא יודע, אבל זה אם זה בכניסה למעוז או ליד או בפנים, אני... הפלוגה של... יונתי נשחקת. נשחקה כולה. נשחקה כולה. סוף הסיפור הוא שאני מדבר עם יאיר טל, שהסמ"פ של יונתי. כן. שהוא, יש לו טנק עם תותח שלא יורה כי הוא נפגע, והוא גורר טנק שאין לו מנוע, אבל יש לו תותח. מפלוגה 100, והם כולם נוסעים למרתף, פחות או יותר, להתארגן שם. לתעוז שמאחורי מילאנו. אוקיי, בינתיים אני מדבר עם הסמ"פ, עם מירון אלתגר, שהיה באזור כתובה. שהוא סמ"פ של? של אורי אקמן, פלוגה ל'. כן. לנסות לבדוק מה קורה עם המ"פ, והוא נעלם מהקשר. וגם הוא נעלם מהקשר. מי? הסמ"ך? כן, ועד היום לא יודעים איפה הוא. מירון אלתגר, אף אחד לא מצא אותו. באיזשהו שלב, בלילה שולח יום טוב את יובל נריה, סמ"פ כ', לכיוון כתובה לראות מה קורה שם בצפון. עם טנק בודד? עם טנק בודד. כן. הוא מגיע לכתובה, חוזר חזרה, זהו. מה זהו? לא מצא. אוקיי. יש שם טנק אחד שאנחנו יודעים היום, מה שקרוי טנק הרפאים, שהמפקד נפגע ונפל פנימה, והנהג לא יודע מה קרה לו, נתן פול גז, הגיע לאורקל. אוקיי. נסע לאורך כל הסוללה שיורים עליו מכל הכיוונים, הגיע לאורקל. כן. וזה היה הטנק השני של מירון, של הסמ"פ. אני חושב 7 בערב, 8 בערב, משהו כזה, היות שיורים פה מסביב חצב, שזה אוהלים, זה כלום. אני מדבר עם אלוש ואני אומר לו, תן לי בונקר
בשביל פלוגת המפקדה, אני את הבנות מפנה לבונקר של הבנות של בלוזה, שיחברו, ואנחנו עוזבים את הבסיס הזה, עוברים לבלוזה. הוא אומר, בסדר גמור. קיצור, אנחנו עוברים לבלוזה, ושם אני נכנס לחמ"ל, ויש חמ"ל קשר, שיש שם את האנטנה הכי טובה, והמכשיר קשר של גורודיש, שאומרים לי לא לגעת בזה, זה רק שלו. אז איתו אני יוצר קשר עם כל הגזרה בצורה יחסית קלה, אוסף נתונים. ומה אתה לומד? בשעה הזאת? בשעה הזאת אני לומד בערך בשעה הזאת, אחד, שאת בודפסט תוקפים כל הזמן. אחד הטנקים יש לו תקלה בקולקטור, שזו תקלה שלא מאפשרת לו לראות, לא מאפשר לו כלום, זה טנק גגור, ומוזס יורה כל הזמן ופוגע בטנקים ונגמשים שמנסים לנסוע לאורך הסרטון, לתקוף את בודפסט. מארמן אני יודע שתוקפים אותם מצפון, והוא פגע בהרבה מאוד טנקים, ועצר את ההתקפה. יש איזו חוליה טכנית של הגדוד שנוסעת לבודפסט. ואיפשהו אני עוצר אותם, ואז חובר אליהם קצין שהיה הגור של אורי אקמן, והוא מספר אחד שכולם שם נפגעו, ויש עוד טייס ששוכב בתעלה. איפשהו לאורך הציר, ציר סגוגית, לאורך הציר באיזה נקודה. זה אני לומד בהמשך. פלוגה כ', פלוגה מ', אני לא בדיוק יודע כמה טנקים ומה התמונה, אבל אז... יש לי לדבר בשתי הפלוגות האלה? פלוגה אחת יש את יאיר טל. שהוא אחד. שהוא המ"מ, שהוא הסמ"פ, ויש לו עוד טנק, יש עוד שני טנקים, נדמה לי. כן. לפלוגה כ' יש את הסמ"פ, גם את המ"פ. שזה נועם דביר. כן. וגם הסמ"פ יובל נריה, זאת אומרת, שניהם ישנם וחיים, והכל בסדר פחות או יותר. ועכשיו כשאני יושב עם, קראו לי לטלפון, לא משנה, אמנון, זה נכנס קבר. שהייתה שם חוליה של מה שנקרא היום כן. של 8200, לא משנה, הוא אומר, יש נחיתת טנקים פליקן, מה שהיה פעם. שזה בעורף. זה מצפון לבלוזה, אין טנק, זה בעורף בודפסט. כן. מצפון לבלוזה, אין שום דבר שמפריע להם לתקוף את בלוזה. אלו שאומר לי, צוק, תפתור את הבעיה. שעה קודם הגיע מ"מ תד"חים. עם תד"חים שהם היו הראשונים שנסעו על מובילים והגיעו לבלוזה, שעה ליד השער. כל מי שזה מגיע, כל טנק שמגיע, אז אני אוסף לי את זה. אני ניגש למ"מ, מראה לו על מפה, אומר לו, אתה נוסע עכשיו על הציר הזה, יש ידיעה, אולי זה נכון, אולי זה לא נכון. אתה תוקע את הסכינים בדרך, היה ותיפגע, שלא יוכלו לעקוף אותך. כי משני הצדדים זה ביצה. הכניסה לפליקן. מדרום. מדרום. הכיוון, ללכת לכיוון בלוזה. כן. הבחור עושה את זה, מה שנקרא. עם השרמונים? לא. היו לו גם שני מגחים. עם כף? עם כף. אוקיי. היום אני יודע מי זה, לא משנה. זהו. בזה נגמר אחרי שעה. מגיע לפידות עם שתי פלוגות טנקים, פלוגת קקש ופלוגת קמ"ט. זה מתי בלילה, בערך? 9-10.
הוא הגיע, מרגע שתקפו את רפידים, הוא התחיל לנסוע. זה הזמן שלקח להם להגיע. משתיים? משתיים, הם בדיוק. נסעו צפונה מרפידים? נסעו לבלוזה. לבלוזה. כן, שלחו אותם לבלוזה, הגיעו לבלוזה, קיבלו פקודה, סע לבודפסט. אוקיי. כי את בודפסט תוקפים, יש טנק אחד שיורה שם. כן. בסדר, הם נוסעים, חטפו סגרים. הסתבר שמה שהוא הקבר שמע, זה לא נחיתה אמפיבית, אלא הקומנדו שהתמקם למעשה מזרחית לבודפסט וחסם את הדרך. רגע, שאלה, אני מכיר את הסיפור עם המחסימה המצרית הזאת שבאה מהים. אתה אומר שלפידות הגיע אליהם ושם נפגע וחזר? הוא לא חזר, הוא נשאר שם, במגע. לפידות נשאר שם. למחרת בבוקר עוד הלך והוציא את הטייס, הוציאו את הטייס על ציר זגוגית, זה שאמרתי שהיה זה. כי לפידות הגיע, אז הקמב"ץ שלו היה גם חניך וגם מדריך אצלי בקק"ש, אז כבר תדרכתי אותם בדיוק, כל מה שיש בגזרה הזאת שידעו ושלא יראו על החבר'ה שלנו. הבנתי. עכשיו נעצור רגע. בערך ב-10, נדמה לי שבסביבות 10, 11, זה הסדרי בערב, בלילה, מגיע קלמן מגן לקבל פיקוד על הגזרה. ומקבל פיקוד על הגזרה, הוא מסתכל על כולם מסביב, צוק, הייתי מ"פ אצלו בהתשה, הוא היה מח"ט 14, תכין את הדוברות, מחר צולחים. ככה? ככה. הוא בא עם הנחיות מאלוף הפיקוד. זה לא... טוב. ויש דוברות בבלוזה? יש דוברות בבלוזה, לבן חיל, אם שמעת את השם, אז זה בלוזה. בשביל זה הגיע התד"חים שהגיעו לגרור את הדוברות, לדחוף את הדוברות, להכין את המשטחים, להכין הכל, זה הכל, זה הכיוון. אז רגע, אבל כבר 10 בלילה... 10 בלילה צולחים. זה... עם כל מה שאתה יודע על הגדוד, שכבר 2/3 בערך ממנו כבר לא עונים. נכון. בערך? נכון, נכון. הוא בא אליך... מגיע אוגדה 162 בדרך. כן. והיא תצלח ראשונה. כן. וזהו. שאלה, אתה או מישהו אחר, מעדכנים אותו על מה קורה בפועל? בוודאי, בוודאי, אבל פחות מעניין אותו. זה פחות הוא מעניין. לא... כן. תראה, גם עניינית, מפקד הגזרה, הוא לא הולך עכשיו להתעסק עם מעוז. כן. וזה בסדר, יש בשביל זה מג"ד, יש מח"ט, יש עוד מג"ד, מג"ד חי"ר של חטיבה 16. כן. כולם שם. זאת אומרת, זה לא התפקיד שלו, התפקיד שלו זה ראייה, לראות איך מרחבית רחבה ולהביא את הכוחות, וזה בסדר. אז הוא בראש של צליחה. הוא בראש של צליחה, כי ככה הוא קיבל הנחיה לפני שהוא הגיע. כן. הנחה אותו אלוף הפיקוד, אתה מקבל את הגזרה. זהו, זה הכיוון. שוב, בסביבות, אני שם את זה 10, זה יכול להיות 9, וזה יכול להיות גם 12 בלילה. אנחנו מקבלים ידיעה שחיל אוויר פגע ב3 מסוקים בתל פארמה, שזה מדרום לציר זגוגית, בתוך הביצות. זהו. זה פחות או יותר לילה, אני יודע ש460 חוברת ליום טוב, והיה רגע שאין קשר עם יום טוב כי הנגמ"ש שלו נפל לתוך בור וכולי וכולי, אחרי זה הוא הולך חזרה ואני יודע שהוא עם 460, גם זהו. זה פחות או יותר הלילה, תמונת הלילה המסתיימת אצלי, זה שיש את כמה טנקים מפלוגה כ' הם כולם יחד עם יום טוב, ופלוגה מ' יחד עם יום טוב. פלוגה ל' נשארו לנו 2 טנקים באורקל, ו2 טנקים בבודפסט, כשאחד מהם תקין והשני לא.
אבל אלה שבאורקל הם לא תקינים. לא, אלה שבאורקל נלחמים. 2 נלחמים, יש 4 טנקים שם, אבל על הרביעי לא ידעתי בהתחלה. אחד שהמ"מ שלו נהרג מיד, נפגע, ועוד הטנק הרפאים, במרכאות. אני את מ"פ המפקדה מההתחלה שמתי ליד שער בלוזה, יחד עם הקצינים שלו, אמרתי, כל טנק שמגיע לא קשור, תקשור אותו. כי פה מתחילים להסתובב, אין כל כוח, קודם כל שיהיה פה. אחרי זה נחליט מה עושים איתו. בבוקר, איפשהו בסביבות, אני לא, 7, אני חושב, משהו כזה. נגיד בין 6 ל-8, נכנס עינת קניר, מח"ט 217 מאוגדה 162, כרוח סערה, צועק על קלמן, יש מערב ברומני, איפה המערב? ככה הוא שם יד על מפה 50,000, פה. אין לנו מפות, אנחנו לא מכירים את הזה, תפתור לי את הבעיה. ככה אומר... ככה הוא אומר לקלמן. כן. קלמן מסתכל, צוק, לך תטפל בבעיה. זה... טוב, אני יוצא החוצה, יש לי את הטנק שלי, יש שם בקשר 2 נגמשים של שקד, שנלחמו בלילה בקונטרה, בקנטרה. זהו, עכשיו, היות שאני לא יודע איפה זה, אני אומר לעצמי, יש 2 אפשרויות. אחת, זה שחיל האוויר לא פגע במסוקים, והם הנחיתו בפארמה, ואז אני אמצא את העקבות שלהם. ואם לא, אני אגיע לים ואני אלך על הציר, ואני אבוא מאחור לרומני, שזה הכי הגיוני, במקום להתחיל לחפש גם בין שדות המוקשים, גם בתוך הביצות שיש שם מדי פעם וכו'. טוב, אני נוסע על הציר, חושך מצרים, מה שנקרא, אתה רואה עקבות של איזה 100 איש. שמובילים מתל פארמה, מזרחה. עליתי על העקבות, אני נוסע לרומני, לכיוון רומני, מתקרב לשם, אז כבר ראיתי איזו קבוצה של חיילים מצריים, מיד פגז, והנגמשים, אנחנו מסתערים, בינתיים איבדתי את הקשר בטנק, ואנחנו עולים, למעשה מהצד הצר, בניצב לשוחות שהיו לאורך הרכס כזה, שהם שולטים דרומה לכיוון הציר, ואנחנו פשוט נוסעים בזה, ודורסים את כל השוחות. זה הסיפור של חצי שעה אולי. וכבר היו שם טנקים גם של 217, אולי של מישהו אחר, של אחרים גם. אבל את הגיהוץ הזה אני עשיתי, הם באו מהכביש לכיוון ככה את כל למעשה את כל השוחות חרשתי. מסתובבים לעשות עוד פעם, אז המ"מ חוטף RPG, המ"מ של שקד. הנגמש ממשיך לנסוע, הוא נפגע, ואני חוזר חזרה. אחרי שאני חוזר מהתקיפת הקומנדו, אז דבר ראשון אני יורד בשער בלוזה, והולך לבונקר לדווח, היות שאיבדתי קשר בטנק, התקלקל לי הקשר, גם הקשר פנים, גם הקשר חוץ, לא היה כלום, ואז אני יורד והולך לדווח שאפשר לעבור בבטחה על הכביש ואין שום בעיה. כשאני חוזר חזרה, רכז מודיעים לי, הרכז אני רואה את שני הנגמשים של
סיירת שקד, ואומרים לי שהמ"מ איננו. שהוא נפגע ועף, והם השאירו אותו וברחו למעשה. ואז אני לוקח את הקמן של הגדוד, ואומר לו לקחת אותם ולחזור חזרה ולחפש אותו ולהביא אותו. וזה הסיפור שעמית... עמית, קמן הגדוד, נכון. מספר על ה... זה לא שמעתי את הסיפור שלו, אבל זה הסיפור. אז הוא יצא פעם אחת, אם אני זוכר, הוא יצא פעם אחת ולא מצא אותו, ואז נדמה לי למחרת הוא יצא עוד פעם, ועשה איזשהו סיבוב יותר גדול, ובמקרה ראה את הגופה. יכול להיות. עד כדי כך אני לא זוכר. טנק שלי אין קשר, לא משנה, תקלה, הוא גם מתחיל להסריח, אז זה סיפור אחר, אז שלחתי אותם לנסות לשטוף את הטנק, ואני חוזר חזרה, ושביעי לחודש מצליח לאסוף קצת טנקים, מדבר עם יום טוב, מנסה לשכנע אותו לחזור חזרה, לבוא לבלוזה לבנות מחדש, וזה פחות או יותר השביעי לחודש אצלי. כשבאמצע יש את ההרגעה עם הנושא של הצליחה, הם מתחילים להבין שזה לא כל כך פשוט וזה לא הולך להיות מחר בבוקר. זהו, למחרת שמיני לחודש. רגע, מאיפה אספת טנקים? אספתי טנקים שמגיעים טנקים. כן. מפה ומפה ומפה, כולם שואלים, מה לעשות? לאן צריך לנסוע? תעמוד פה, כן. מה שנקרא. כן. בשביל זה שמתי רב סרן מ"פ מפקדה, ועוד סרן הסמ"ך מ"פ מפקדה, והיה שם קצין חימוש סגן, וכולם עוצרים, ואין בעיה. שמיני לחודש בבוקר, חטיבה 460, יורדת דרומה להתקפת הנגד. רגע, כל הזמן הזה אתה בבלוזה? אני בבלוזה. התקפת הנגד, כי אני, מה שנקרא, צמוד לקלמן. כן. שמיני לחודש התקפת הנגד, כמו שאמרתי, מתחילים טנקים קנטרה לצאת החוצה, לנוע מזרחה. טנקים מצרים. טנקים מצריים. ואז אומר לי, קלמן, תאסוף את כל הטנקים שיש פה, כל מה שיש, רד מיד. לפגוש את הטנק, לעצור את הטנקים האלה. הם ראו שהטנקים של 460, כל מה שהיה שם למעשה ירד למטה, ונוצר ואקום. כן, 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 כן. הגיעה לשם איזו פלוגה מגדוד הסיור של 162 שלקחתי אותה, ועוד טנקים שאני לא זוכר מאיפה, והטנק שלי, וזה, בקיצור, היינו בסביבות 20 טנקים, שניהלנו אש עם החטיבה למעשה יצא משם, ואחרי שנדלקו מספר טנקים הם עצרו, ולא המשיכו ונעצרו. והכוח הזה, איך זה עובד? אני עדיין ברשת מתנהל ונקרא עם אות הקריאה שלי מהבט"ש. משנה... הילטון, לא משנה, יש לי עוד קריאה, הילטון. כן. ואיתו אני משתמש. שאף אחד לא יודע מה זה, לא משנה. אוקיי. אלה שבבט"ש, כמובן שיודעים מי זה ויודעים מה זה, אבל כל היתר... אני שואל על הכוח הזה שאומר לך כמה נרדת איתו לקנטרה. כן, אז אמרתי לו שזאת הפקודה, ראיתי את המ"פ, והוא אמר, אז הוא, סוף סוף יש מי שאומר לו מה לעשות, והוא לא מחכה להוראות ומסתובב. המ"פ של 162. מגדוד הסיור של 162, נכון. ועוד טנקים בודדים של 217, שזה עוד פעם, שלא הייתה להם מסגרת והם לא ידעו לאן לנסוע,
אז יש מסגרת, יש מי שנותן להם פקודות וכולי, וזה ככה עד הערב, ובערב קלמן אומר לי, תשאיר את כולם שם. מול קנטרה? מול קנטרה, כן, יגיע שם המג"ד, יקבל על זה פיקוד, אתה תבוא לפה. תחזור חזרה לבד. אוקיי. חזרתי חזרה, ואז הוא אמר לי, מחר בבוקר לפידות יוצא, אתם ביחד עם הזה, הופכים לגדוד, יורדים לגזרה המרכזית. רגע, זאת אומרת, על בסיס הפלוגה הזאת, 162? לא. אני השארתי את כל מה שהיה שם מול קנטרה. ואני יצאתי עם הטנק שלי בלבד. לפידות היה עם שתי פלוגות, שנפגעו לו, נדמה לי, 2 טנקים, מול בודפסט. הוא יצא איתם החוצה, הייתה לו פלוגת קמ"ט בפיקוד אריה וייסמן, ופלוגת קק"ש בפיקוד ששה יעקב. וזהו. לא היה לו שום דבר מעבר לזה, אפילו לא נגמ"ש פיקוד, לא פלוגת מפקדה, לא דרגים, כלום. כן. הוא בא עם 2 פלוגות נטו, כן. ועם ג'יפ. כן. ב9 לחודש בבוקר הוא יוצא החוצה כי הבינו שאין סיכוי להוציא את המערב הזה שיושב וחוסם את הדרך לבודפסט. הוא יוצא החוצה, אנחנו מתארגנים ליד בלוזה, למעשה מתארגנים כגדוד. זאת אומרת, מחברים את שרידי גדוד 9, כן. עם 2 הפלוגות טנקים האלה, כן. ונותנים לנו את אותות הקריאה של גדוד 196, שזה גדוד קק"ש, שהמפקד שלו היה מצנע. אלא והוא היה עם 2 פלוגות ונלחם בגזרה המרכזית, והיות שגדוד 79 התפרק, כן. אז הוא הפך לגדוד 79, ואנחנו גדוד 196. ברור. וב10 לחודש בבוקר אנחנו מקבלים פקודה לנוע להברגה. עושים להברגה, חוטפים אש כל הדרך, ארטילריה, וכשעושים לנו קבלת פנים בהברגה, שקבלת הפנים בהברגה זה התקפה של נגמשים, חי"ר, טנקים, שהם מגיעים עד לרגלי הגבעה, פחות או יותר, הכל באש ארטילרית מסיבית מאוד. שם אנחנו נשארים יומיים. נדמה לי, עד ה-13, כולל. ואתה, רגע, ואתה בתפקיד... אני סמג"ד, סליחה. אני הסמג"ד של הגדוד, כן. עם טנק, כל הזמן יחד עם הפלוגות טנקים. זהו. כן. והמ"פ מפקדה שלך הוא מ"פ מפקדה של הגדוד. של הגדוד, ברור. ואני דואג שהם יגיעו ויהיו הדרגים סוף סוף יש פתאום משהו שמגיע לגדוד הזה לשתי הפלוגות האלה. כן. וזהו, אנחנו ב-13 לחודש יוצאים, מחליפים אותנו בהברגה ויורדים למטה לכישוף לקראת הצליחה. התארגנות לצליחה, 14 לחודש זה היום של התקפת הנגד והסיפור כן, ואחרי זה יש את הסיפור של... אנחנו מקבלים פלוגת חרמש, שזה פלוגת חרמש במרכאות, זה פלוגת סיור, מגדוד הסיור על גבי נגמשים. במבה קראו להם, אז כולם התלהבו מהם, כי הם גם זה, ואז צריך לפנות את גדוד 890 מההסתבכות שלו בעכביש טרטור. כן. ואז נושא הפלוגה הזאת הולכת לחלץ אותם. בגדוד היו לנו 3 נגמשים של החוליות הטכניות, ואני לקחתי נגמש אחד,
ושמתי עליו את הרופא ואת מ"מ החט"ג, שיהיו ביחד, כיתרו, אבל זה הרופא היחיד שהיה אחרי זה הגיע עד הדבר איתנו. בזכות זה שהוא היה על נגמ"ש וכל הזמן הם הצליחו, וגם היה חימוש. 17 לחודש אנחנו הולכים לצלוח, 16 בלילה נוסעים, אני נוסע עם הפלוגה הראשונה, והפלוגה הראשונה עוצרת, וניגש אליי ג'קי אבן, תגיד להם שייסעו, שקודם כל יעצרו כי נפגע הגשר, היה גשר דוברות, נפגע הגשר, אז אתם מתחילים לעבור על התמסכים, וכשהם יעברו על הגשר שאני אשים, שייסעו לאט לאט, בסדר. זהו, אז אני עובר ראשון למעשה, יצא כתוצאה מזה על תמסך, ואנחנו עומדים ליד צומת אורי, יום שלם, כזה, עד שבבוקר יש התקפת נגד של פלוגת טנקים, שפוגעת לנו באחד מ"פ שנבנה מקק"ש, עוד ישראלי, בטח שמעת את השם. עמית אמר לי שהוא היה ממש על ידו. כן. כולנו היינו אחד ליד השני, כי זה היה מאוד צפוף, כי חיכינו לצבירת כוחות. כן. ולא יצאנו החוצה, היו שם 2 חטיבות בערך. החטיבות של אז, לא חטיבות מלאות, אבל זה מה שהיה. כן. זהו, משם אנחנו המשכנו לכיוון, עברנו דרך צומת אורי לכיוון מקצרה, ואז למעלה לג'בל ג'ניפה לפגוע בבסיסי טילים, לירות כלפי מטה על הכביש כדי שיוכלו לפתוח, לא כל כך הלך, ולמחרת אנחנו קיבלנו פקודה למעשה להוביל את האוגדה לפתוח את ציר הכביש, שעבר דרך כל המחנות של דיוויזיה 16, ובאיזשהו שלב אנחנו בתוך מתחם, כל הזמן נוסעים, נפתחה אש, פלוגה אחת תפס שמאלה, אני עם פלוגת הקמת, וייסמן שכל הזמן צרחתי לו, תמשיך לנסוע, אל תעצור, והוא נפגע מ-RPG והמשיך לנסוע, ואנחנו למעשה נותר לנו נתק בגדוד. כשחצי מהגדוד, יותר מחצי מהגדוד מאחור, ואנחנו קדימה יחד עם פלוגת הקמת ועוד פלוגה מוקטנת מילואים שקיבלנו תוך כדי, ולפידות ואני. זה פחות או יותר מה שאנחנו שם. בלילה בשביל הסיפור, שאני שומע צעקות אנחנו בחניון לילה, אני שומע צעקות, מתעורר מצעקות באוזניות. מה זה המשאיות האלה? טוב, ברור מהיר וכולם פותחים באש, והסתבר הגיעו 3 משאיות מלאות מוקשים, באו למקש את הדרך, והם עשו ככה לא לראות את הטנקים, ואנחנו ישנו, אז עבר להם טוב, עד שפתחנו באש ונגמר הסיפור. זהו, למחרת המשכנו למעשה 2 אוגדות במקביל, שירדו דרומה ועד כביש קהיר סואץ, ואחרי זה החלפנו את 195 באדביה ונשארנו באדביה. זה סיפור המלחמה שלי. עוד פעם, מתי אתה מתחיל להבין שבעצם אין גדול? והאם אתה גם, אתה אומר את זה, או שכאילו, מה? א', אני אומר, מתי אני מבין
קצת קשה לי לשים את האצבע, אבל בסביבות 12 בלילה, אני חושב שזה היה 12, אחת אולי, כן. כשעשיתי אינבנטר, תמונת מצב של הגדוד, וגם תוך כדי שיחה עם אמנון, ירד לי האסימון שלמעשה אין גדוד, אין מסגרת לוחמת שנקראת גדוד 9. זהו, אני אומר את זה גם לקלמן, גם לאמנון מבין את זה יחד איתי, ושלא צריך להסביר לו, ויום טוב כמובן יבין את זה. אני חושב שאולי לפניי, אולי אחריי, אני לא יודע, אבל כי סך הכל ליום טוב לא היה קשר בכלל לפלוגה למד, פלוגה הצפונית, הוא לא הצליח לדבר איתם בכלל. צפונה, גם אלה שהיו, אלה שלא ענו, אף אחד לא דיבר איתם כמובן, אבל אלה שהיו, אי אפשר לתקשר איתם בגלל המיסוכים, בגלל הטווחים. שאתה כן צריך לדבר. שאני כן, בגלל שהייתי עם אנטנה מאוד גבוהה. כן. אוקיי. זהו. כמה זמן אתם אחרי זה נשארים באפריקה ומה עושים שם? אנחנו לא נשארים יותר מדי זמן באפריקה. אנחנו, אני חושב ששבוע עד 10 ימים, אל תשכח שאנחנו מדברים על, אנחנו גדוד שבנוי על קק"ש קמ"ט. כן. וכל החניכים מקבלים דרגות. והם המפקדים מתפרקים, אין גדוד. כן. צריך כאילו לבנות מחדש. אז אנחנו עוברים לכל 460, שהיינו במסגרתה, עוברת לרפידים, ולבנות את המסגרות מחדש, וקולטים חיילים לקק"ש, וקולטים חיילים לקמ"ט. זהו, לעשות אימונים. אני עדיין איתם, לא הרבה זמן, ואחרי זה הלכתי להיות קצין אג"ם 500, חטיבה 500, שהפכה לחטיבה סדירה. וגם היא ישבה במיתלה, איפשהו באזור... זהו. אמרת לי שרק בשנה האחרונה הצלחת... נכון. אז אתה יכול לספר על זה? אני יכול לספר את זה. קודם כל אני קורא הרבה ולומד הרבה, וזה לא כולם כותבים, לא כולם, כל אחד כותב מזווית הראייה שלו וכו'. אבל אחד הדברים, פעם תמיד אמרנו שהיה לנו צבא מאומן וזה. זה נכון ברמת, כמו שאמרתי, צוות, מחלקה, פלוגה, גדוד, נקודה, אלה עשו את המלחמה. ברמת המטה הכללי, לפחות מכל מה שאתה לומד, בסיני וכו', התפקוד הוא בינוני מינוס. גם בחלק גדול מהאוגדות, ובחלק מהחטיבות, ולא קטן, שהתפקוד הוא בינוני מינוס. אמרתי כבר קודם, בהתחלה, אנחנו לא ידענו מה זה הגנה. כי לא צריך הגנה, כי עושים התקפה. לאן אתם רוצים לרוץ? התקפה. מה, לקהיר? ומה אז? עיר של 40, אז הייתה 40 מיליון, או 30 מיליון, משהו כזה. מה תעשה שם? כן. אבל זה כל מה שידענו. זה לתקוף ולנסוע. 6 הימים. כל אחד חיפש את היום השביעי של המלחמה, גם חיל אוויר וגם אנחנו. היה פה תרחיש שבעצם לא יכול היה להיגמר אחרת. כי שני הצדדים הביאו איתם איזושהי תפיסת עולם, איזושהי תפיסת קרב, שהמפגש יצר מצב שלא אפשר לצה"ל להתנהג אחרת
בשעות הראשונות. לא, אם צה"ל היה נערך אחרת, ונערך למלחמה, לא להתשה, זה סיפור אחר. בוודאי שכן. מה שאתה אומר, נכון? אין. כי ההיערכות היא מבטאת צורת מחשבה אחרת. נכון. וכשהיא לא קורית, זאת אומרת שצורת המחשבה נשארה כפי שהייתה. ללא שינוי. עם שינוי איזשהו סוויץ' קטן, במקור המעוזים, למרות שקבעו שקו העצירה זה קו המים. כן. המעוזים זה בסך הכל תצפיות ותשמועים. כן. וזאת הסיבה שאריק, שהיה אלוף הפיקוד, דילל אותם מאוד בכוח אדם. כן. כי הם לא צריכים להילחם. כן. התפקיד שלהם זה, יש מלחמה, הם החוצה. אבל אף אחד לא אמר מלחמה. נכון. בדיוק. כן. אגב, עוזי אילם היה בצוות של המתכננים, של קו בר-לב וכל מה שקשור לזה. הוא אומר שהתהליך של דילול קו המים והסתמכות על המעוזים, על התעוזים. על התעוזים, סליחה, מאחורה, למעשה המלחמה תפסה אותנו בשלב שאנחנו כבר בתוך התהליך הזה. תראה, עוד פעם, זה פרדוקס. כן. כי אם קו העצירה הוא קו המים, אז כולם קדימה. אם אתה עושה תעוזים, בשביל מה? בשביל שיהיה עומק. איזה עומק? הקו שלך זה קדימה. מי שפורץ את הקו, סימן שלא מילאת את המשימה. כן. זאת אומרת, גם לא נאמר שקו העצירה זז אחורה. נכון. זה לא נאמר. בוודאי שלא. אם הוא היה זז לקו התעוזים, שזה נגיד הגיוני, כן. אז זה סיפור אחר. אז המערך העיקרי שלך זה התעוזים. כן. אבל פה לא נערכת להגנה. כן. בסך הכל הערכות אולי תתקוף, אולי היא תהיה אש. זאת ההערכות. ובלילה הראשון גורודיש כבר נערך לצלוח את התעלה. בצפניה. כולם. כולם. לא רק גורודיש. כן. כולם. להדגיש, עוד פעם, איפה ההבדלים בין הלחימה בסיני לבין הלחימה ברמת הגולן, ההבדלים הגדולים בעיניי. היות שכבר דיברנו על זה וכולם מדברים על זה שאחת הדברים הגרועים שקרו לנו כתוצאה מהלקחים של מלחמת ששת הימים, זה שאנחנו טנקים ועוד טנקים ועוד טנקים בלי שום כוחות מסייעים. זה, למה זה דומה? לזה שאתה לוקח נבחרת כדורגל ובונה רק חלוצים. לא צריך שוער, לא צריך הגנה, לא צריך מרכז שדה, צריך רק חלוצים. כי בין כה מי שעומד מולנו, אין סיכוי שיתקרב לשער שלנו. לכן רק חלוצים. הצבא הסורי בא לשחק כדורגל. הוא בא עם טנקים מול טנקים. הצבא המצרי, כשאנחנו תקפנו כדורגל, הם שיחקו מולנו פוטבול אמריקאי. חי"ר הלך לפנים, עם הרבה מאוד נונטט, והטנקים שלו היו מאחור, ואנחנו התנפצנו למעשה על החי"ר. כל מה שידענו זה שאתה רואה חי"ר, זה מעולה. סע, הם כבר יברחו. הם לא ילחמו. ופה הם הפכו לקיר מגן, שלא הצלחנו להילחם ולהתגבר עליו, אלא רק אחרי שהצלחנו למצוא מעבר וצלחנו, ואז כבר הלחימה נראתה אחרת לגמרי, כי כל החי"ר, או רוב החי"ר, היה בצד המזרחי של התעלה ולא בצד המערבי. אולי הערה אחת אחרונה לנושא המודיעין. כולם מדברים על האסון הגדול שקרה לצה"ל בזה שלא קיבלנו התראה. אז אם נשווה ונדבר שוב על הספורט, בסדר.
השופט שרק לתחילת המשחק, ואנחנו לא היינו מוכנים. קיבלנו גול, 2. אבל אחרי זה אתה מיד מתארגן, ויוצא למלחמה, ויוצא להתקפה. מה שקרה לנו, זה שבנוסף לזה שלא הייתה התראה, אנחנו לא הכרנו את האויב. לא הערכנו אותו, כי לא היה מודיעין. המודיעין ידע שהצבא המצרי הצטייד בכך וכך סגרים, אבל מה המשמעות של זה? אף אחד לא היה. לא ידע. זה שהצבא המצרי מסוגל לצלוח את התעלה, מה פתאום? הרי דיין אמר שצה"ל אולי בקושי יצליח לצלוח, בטח לא הצבא המצרי. אגב, הוא צדק. על צה"ל. בוודאי, כי לצה"ל לא היו את האמצעים גם. כן. לא היה את האמצעים. היחידים שידעו, אתה יודע, היחידים שידעו איך לגרור את גשר הגלילים, זו הייתה הפלוגה של גבע. כן. חטיבה 7, היחידה שהתאמנה, והיא כמובן הלכה לרמת הגולן. אז גם מי שידע ואיך לגרור את הגשר לא הצליח, לא היה בתעלה. אבל זה מה שאנחנו לא הבנו, לא ידענו, למרות שבדיעבד, כשאנחנו מנתחים את המצב של מלחמת ההתשה, אז אנחנו רואים שנבנה מול עינינו צבא אחר, איכותי, שיודע גם להוציא 2 או 3 פשיטות בלילה על המוצבים שלנו בכל מיני גזרות, מה שאנחנו לא היינו, אפילו אנחנו לא בטוח שהיינו מסוגלים. ססה. מתוך האנשים שאני פה ושם פוגש ורואה, אז כל אחד מלקק את הפצעים של עצמו. זאת התקופה. וכל אחד עם הסריטות שלו, שיצא מהמלחמה, עם החשבון נפש שלו, ואין יותר מדי שאלות ואירועים, וגם היה אירוע של, אני כבר לא זוכר, 35, 30, 35 או 40, 30 שנה למלחמה, אני חושב שהיה כנס גדודי ראשון, גדוד 9, ועבר בסדר. כשאני אומר עבר בסדר, זאת אומרת שלא היו דברים שיצאו נגד. לא עלה שם העניין של ההתפרקות וההחלטות של המג"ד והדברים האלה, לא עלו שם. התשובה היא לא, ואני חושב שכל מי שהיה בסיטואציה הזאת מבין, אתה יודע, בשש שעות הראשונות לא היה, להחלטות של המג"ד לא הייתה משמעות, אלא אם כן הוא היה אומר כל הגדוד להתכנס. לא מעניין כלום, כולם לבוא אליי. מה שהוא לא יכול היה לעשות כמובן, קודם כל מפני שפלוגה למדברה ת"פ בגזרה לגדוד מחטיבה הירושלמית. זה לפי התקן היום? כן, כן, כן. ובגזרה הדרומית אתה מגיב, כשמעוז צועק, מה אתה תגיד? לא מעניין אותי. אז כמובן שאתה מגיב בהתאם. זאת אומרת, זה לא היה משהו שאתה יכול להגיד, אילו מישהו אחר היה שם, אז הוא היה עושה אחרת. כי המציאות... המציאות הכתיבה את שאבה, הכל שאב את כולם, אחד אחרי השני. לתוך המעוזים. נכון. כי הנושא הזה של לעצור עולה גם ביחידות אחרות, אחרי המלחמה, כשאלה. יכול להיות. למה לא עצרנו יכול להיות, כל יחידה כן. זה תמונה אחרת. גדוד 9 היה גזרה ייחודית. כן.
גם בתעלה, בכלל במלחמה הזאת של צה"ל. כן. גזרה ייחודית, בעצם זה שפלוגה אחת היא מראש מחולקת לזוגות, וברגע ששתי פלוגות למעשה נשאבות אחת אחרי השנייה לכיוון של מפרקת, אז אנחנו ושם מושמדים טנקים, נפגעים טנקים, או שוקעים או נפגעים אחד אחרי השני. אז רגע, אני רוצה עוד להבין מבחינת גיאוגרפית. למד מפוזרת בצפון. נכון. ועוד שתי פלוגות למעשה מתברברות סביב מפרקת, ושם למעשה נשחקות לגמרי. אפשר, זה בחלק, כן, בגדול כן. כן. כי במילאנו, שזה בקנטרה. בקנטרה, שהוא היה גם יותר אנשים, גם היה שם מ"פ מפקד, והחזיקו, גם לא תקפו אותם כנראה בהתחלה בצורה מסיבית, מפני שגם המצרים העריכו שזה מעוז יותר רציני ומוגן יותר, ולכן גם היה יותר שקט שם. כן. התוצאה הייתה שנשאבו למפרקת, ושם, תראה, גם זה שטנקים נסעו לאורך הסוללה, למעשה. גם בין מפרקת למילאנו אחר כך. גם הגרירה של יאיר טל, למשל, שגרר טנק, את הטנק שלו שנפגע, הקנה שלו היה פגוע, והוא גרר ומנוע לא תקין, ובקיצור, גרר אז גרירות לאורך הזה ונסיעה לאורך הסוללה, רוב הסיכויים שהטנק היה נפגע. כן. זאת אומרת שלמעשה... עבדת בתרגולות. אף אחד לא אמר, רגע, עצור, זאת מלחמה. זה משהו אחר. זה לא התשה כפי שנערכנו אליה, אלא... חשבנו עליה? והתכוננו לה, ולזה בסדר. אז במקום ב-6 בערב, פתחו באש ב-2. אוקיי. אבל זה היה משהו אחר. לא לזה התכוננת. זאת ההפתעה הגדולה. הדוגמה הכי טובה זה חכה, פיקוד צפון. תפתח את הספר של דדו, חכה אומר שם, ב-12 בלילה הוא מדבר עם דדו. ופעמיים הוא אומר לו, פעמיים, זה לא יום קרב. הוא עוד לא מוציא מהפה שלו את המילה, זה מלחמה כוללת. אלא הוא אומר לו פעמיים, זה לא יום קרב. עכשיו, ברגע שאתה עושה את האינבנטר ואתה רואה מה קורה מסביב, כן. אתה יורד לך רגע שאתה לוקח נשימה ולגימה של מים, אז אתה מבין שזה משהו אחר. אבל עד שאתה מבין, כבר הגדוד למעשה... נכון. עד שאתה מבין... עכשיו, גם כשאתה מבין, גם אם היית מבין יותר, מה שאני טוען, גם אם היית מבין יותר מוקדם, כן. אני לא מדבר על לפני תחילת האש, כן. אלא גם אם אתה מבין יותר מוקדם, אני לא יודע, אני כמעט משוכנע שהתוצאות לא יהיו שונות. למה? בגלל, כפי שאמרתי, כשמעוז צועק, כשעולים עליו, אז אתה לא יכול לשבת בשקט, כן. מהצד. הפעם הראשונה שאני קראתי בכתובים שלמעלה אומרים, תעזבו את המעוזים, ומי שימות, מי שיהרג יהרג, ומי שיפול בשבי יפול בשבי, כי אי אפשר יותר לאבד טנקים. זה ביום ראשון אחר הצהריים בישיבת ממשלה עם המטכ"ל. אבל זה כבר אחרי זה כבר החליטו קודם, ואריק המשיך. והמשיכו, נכון. עכשיו, למה המשיכו? בין השאר אנשים אומרים, ואני מאמין להם, כי אתה ביום מהם, עומד מול מעוז, שחברים שלך צועקים. נכון. אז מה? אתה צריך באמת להיות עם כוחות נפש אדירים כדי להגיד, אוקיי, אני לא עוזר לכם. המקום היחיד שבאמת לא עזרו זה במזח. וטוב שלא עשו.
כן, לא, שם נשברו, פשוט לא הצליחו לחבור. זה לא שלא ניסו. כן, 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 כן. כן, ניסו גם דרך הים, וניסו כל מיני מקומות. כן, כן. ולא הצליחו. נכון. כן, כן. כי המזח הוא, מבחינת המבנה שלו, שם כביש גישה אחד. כן, כן. מאוד מאוד בעייתי. כן, כן. רגשית נקרא לזה, אחרי 50 שנה, מה שאתה חושב? כי אשתך אמרה שאתה שרוט. אני אומר, גם אני אומר שאני שרוט, זה בסדר, אני לא צריך אותה כדי שתגיד לי שאני שרוט. אז אתה יכול לספר על מה זה שרוט? תראה, לפני המלחמה חשבנו, קודם כל שיש לנו אלוהים, זה בלי העין. שמה שהוא אמר זה היה קדוש. אז כשהוא אמר, טוב שארם א-שייח בלי שלום, מאשר שלום בלי שארם א-שייח, אמן. למה? 94-96% מהישראלים אמרו אחריו אמן. כשהוא אמר שהמצרים לא מסוגלים לצלוח, כי זה קרב קשה ואנחנו לא מסוגלים לצלוח, אפילו אנחנו כנראה לא מסוגלים לצלוח, אז הוא יודע מה שהוא אומר. האלופים, אלופי צה"ל, זה כולם אלילים. אלוהים זה הסגן שלהם. הם יודעים הכל יותר טוב, ממציאים הכל יותר טוב, אין שום בעיה. אצלנו המציאו מושג חדש, שקו העצירה הוא הקו הקדמי ביותר. כן. התעלה זה קו העצירה. אבל אני שואל על צוק בוסתן. האיש. הוא היה חלק מזה. אני הייתי חלק מהמכלול. אז נכון, שחשבתי והיללתי וזה, אבל אתה מסתכל ואתה לא מבין איך, מה ציפינו. אנחנו כולנו ציפינו, והשאלה היחידה בסיני הייתה, האם במלחמה הזאת המצרים יברחו עם הנעליים, או שהם יורידו את הנעליים כמו בששת הימים. זו כל השאלה שהייתה. אתה מסתכל על מצב של, אני יודע, אבסורד, כמו שמשווים סדק אויב לסדק שלנו. אז אני כבר לא מדבר על הכמויות האדירות. אתה קורא, יש חיר, טנקים, תותחים, סוללות טקה. איפה נ"ט? זה משהו לא חשוב? בכלל אף אחד לא מתייחס. כי לצה"ל אין. לא טילים ולא בזוקות. קרי משהו ברמה של RPG. תגיד, שאתה חופשה ראשונה שאתה יוצא, מה קורה? מה אתה פוגש? לא יודע. אתה זוכר? קודם כל, בניגוד להתשה, כן. שאנחנו היינו יוצאים בהלם, והיינו מגיעים לעיר, ופה החגיגה. אז כשיצאנו ביום כיפור, בהלם, הגענו למקום שכולם היו בהלם. זאת אומרת, זה לא שהיה נתק, כמו במלחמת ההתשה, בין החזית לעורף. ולמרות שהעורף לא ספג כלום במרכאות, אז עצם כמות הנפגעים היא שעשתה את ההשפעה המסיבית הגדולה על שכבר ידעו עליהם. שכבר, בוודאי, כן. טוב, צוק. אוקיי. תודה רבה.